מאמר ד' תשמ"ו, מאמרי הרבש. אנחנו נמצאים בשיעור שלישי במאמר הזה, בעמוד י"ט, משמע מכאן שעניין ה' שבעברה. במילה בעברם ראינו בית פירושים. פירוש אחד, בחינת חסד, ופירוש שני, בחינת מלכות. מלכות היא בחינת השכינה הקדושה, וחסד היא בחינת השפעה. על כן, באנו במחלוקת לכאורה, מהי בחינת החסד? האם השפעה או קבלה? מהי בחינת היברם, סליחה? אז אומר לנו, משמע מכאן שעניין ה' שביברם, הכוונה להשכינה, שקיבלה תיקון המכונה שיתוף מידת הרחמים. פירוש, מלכות נקראת מידת הדין, והיא שורש כל הנבראים, וחומר הנבראים. דהיינו הרצון לקבל ענה ותענוג ממנו יתברך. אז מה חומר הנבראים? רצון לקבל. מי זה האני של האדם? רצון לקבל. והיא כלי הקבלה לטוב ולעונג הבאים ממטרת הבריאה, שהיא להיטיב לנבראיו. אז בשביל מה צריך את החסד? אומר, אולם מסיבת תיקון של השתוות הצורה כנ"ל, שהמלכות בחרה ביתר דבקות, נעשה דין שאסור לאדם להשתמש עם כלי קבלה זה, אם לא יכול לכבל ועל מנת להשפיע. וזה נקרא בשם צמצום ודין. לא יכול לקבל, הכוונה היא צמצם עצמו מי לקבל, על הצורה שנקראת בעל מנת לקבל. נמצא שאין קיום העולם בלי תיקון, זה הנקרא מקבל בעל מנת להשפיע. משמע מכאן, שחייב את התיקון. אי אפשר לקבל את מטרת הבריאה ולהשתמש רק בבחינת המלכות, אם אין את ההקדם של תיקון החסד. אחרת אין שום גילוי שפע לתחתונים מחמת הצמצום והדין שנעשה לצורך תיקון העולם. אומר, לא יעזור לך אם אתה רוצה רק את המטרה. אבל אני רוצה להיות מאושר. הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב, לנבראיו. אם כך, מדוע שלא אפעל ישירות לצורך המטרה? אומר, אי אפשר. יש חוק. אבל נשאלת השאלה. איך האדם יכול לשנות את טבע הבריאה שהוא בחינת מקבל ולהיות משפיע? או נשאל את זה בצורה אחרת קצת. אם הבורא ברא את הבריאה כדי שתקבל את ההטבה, לבריאה יש את החוצפה לבוא ולומר, אני לא אקבל. הבורא אומר לך, אני בראתי אותך כדי שאתה תהנה. אתה כאדם תבוא ותגיד, אני לא רוצה ליהנות. אני עושה לעצמי צמצום. באיזה זכות אתה אומר את זה? מדוע לאדם אסור להתאבד? אז מה אומרים לנו? כי הבורא נתן לך את החיים, זה שלו. הבורא גם נתן לי את האור. לא רק את החיים הגשמיים, הוא נתן לי גם את האור בעל מנת להשפיע, נתן לי את כל החיות באינסוף. באיזה רשות אני בא ואומר, אני מתאבד. באופן חלקי אולי. אני מוכן לוותר על החיות, מה פתאום? ואומר, על זה הוא שואל, איך אדם יכול לשנות את טבע הבריאה שהוא מבחינת מקבל ולהיות משפיע? לכן, בכדי שתהיה אפשרות לתקן את כלי הקבלה שיהיו בעל מנת להשפיע, היה מוכרח להיות תיקון המכונה שיתוף מידת הרחמים בדין. נותן תשובה ואומר, לא היה אפשר לקבל את ההטבה, לקיים את מטרת הבריאה, אילו לא היה עושה את תיקון הבריאה. אבל הרי קיבל, אומר נכון, קיבל רק בכוח, ורוצה לבוא לקיים את מטרת הבריאה, אבל לא יכול לקיים את מטרת הבריאה. זה היה בסדר אם היה אפשר. ועל זה נשאלת שאלה, האם הרצון ליתר דבקות, שהנברא בא ואמר, אני רוצה השוואה הצורה עם הבורא, האם זה נעשה בכוח או שזה חוק? התשובה היא, זה חוק שהנברא בחר בזה, ואם לא היה בוחר בזה, גם היה צריך לקבל באופן הזה. לא הייתה ברירה. אז מה נעשה? שיתוף מידת הרחמים בדין. המכונה צמצום ב',
שעניינו הוא שבינה, שהיא מידת הרחמים, הנקראת בחינת השפעה, התערבה עם מלכות שהיא קבלה. ועל ידי המיזוג הזה של רחמים, שהיא בינה, עם מלכות שהיא דין, יוכל האדם בסגולת תורה ומצוות להגיע לידי מידת השפעה. דיין צריכים פה גם סגולה מיוחדת. איזה סגולה? של תורה ומצוות. אף על פי שהרצון להשפיע נגד הטבע שלנו, שהטבע הרגיל של האדם, שיצר לב האדם, רע מנעוריו, ולפתח חטאת רובץ, והרצון לקבל, ועל מנת לקבל האנוכיות של האדם, היא נמצאת בטבעו, אומר, בגלל שנעשה תיקון מיוחד, של מלכות שעלתה לבינה, שמלכות ובינה התערבו זו בזו, לכן אפשר לעשות את התיקון. ועניין זה מובא בפתיחה לחומת הקבלה, באות נון חיית וזה לשון. וזה סוד מה שאמרו רבותינו זל, בתחילה עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, וראה שאין העולם מתקיים, והקדים מידת הרחמים ושיתפה למידת הדין. מה זה הקדים? הקדים, קודם ונמשך, בחומת הקבלה, זה סיבה ותוצאה. הקדים, הכוונה, עשה את בחינת החסד, את בחינת ההשפעה, סיבה לקבלה. ואתה לא יכול ללכת לתוצאה שנקראת קבלה ונקראת מטרת הבריאה, לפני שהשתמשת במקדים הזה שנקרא חסד. וגם אם אתה מאוד רוצה להיות מאושר, בלי שעשית את התיקון של חסדים קודם, לא תוכל להיות מאושר. אי אפשר לקפוץ מעבר לסיבה. כי אם אתה רוצה לקיים את התוצאה, בלי לקיים את הסיבה שמחזיקה את אותה תוצאה, אתה לא יכול. כמו שכותב בבראשית, באות כף, שברגע שנלקחת הסיבה מהתוצאה, גם התוצאה מתבטלת. וראה שאין העולם מתקיים. דהיינו כנ"ל, שבאופן זה לא הייתה שום אפשרות לאדם הצריך להיברות מבחינת דלת הזו שיוכל לסגל מעשים של השפעה. לכן הקדים מידת הרחמים ושיתפה למידת הדין וכו', שעל ידי השתתפות זו נעשתה גם כן הבחינת דלת, שהיא מידת הדין, כלולה מניצוצי השפעה שבהקליט דבינה. עד כאן לשון אות נולחת בפתיחה לרחומת הקבלה. קיצורו של דבר, מה הוא אומר? זה נכון שהטבע הוא של רצון לקבל, אבל יש גם תיקון. אבל התיקון הזה הוא תיקון בכוח, שערב את המלכות עם בינה, ויצר פוטנציאל של תיקון. עכשיו זה נתון לבחירת האדם. אומרים לו, יהודי יקר, אתה נולדת כך, שבנפשך יש את בחינת הרצון לקבל, כמו של גוי, כמו של אומות העולם, כמו של בהמות, כמו של צמחים. יש לך אפשרות, יש בך פוטנציאל להיות בן אדם. אם תשתמש בו בכוח הבחירה שלך, לבחור לקיים את המלכות שהתקללה בחסד, בבינה, אז תוכל על ידי סגולת תורה ומצוות לשנות את טבעך. אם לא, לא תבחר בזה, יבואו לך איסורים. כי הפוטנציאל הזה צריך לצאת מהכוח אל הפועל. תרצה או לא תרצה. או שתהיה, תבחר להיות יהודי ותהיה יהודי ותקבל את ההטבה, או שאתה תהיה יהודי, תקבל את ההטבה, אבל זה יבוא באיסורים. אין ברירה, הפוטנציאל צריך לצאת מהכוח אל הפועל. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא מתבלבל. אם הוא החליט שאתה תהיה יהודי ואתה צריך להיות יהודי, אתה תהיה יהודי. יבוא בן אדם ואומר, אבל אני לא רוצה. זה לא תלוי בך. לא מתווכחים איתך על המציאות. מתווכחים איתך רק על צורת קיום המציאות. המציאות שאתה יהודי, המציאות שאתה נברא, והבורא ברא אותך כדי שאתה תהיה מאושר. אתה תהיה מאושר. רק השאלה איך זה יקרה. בטוב או בפחות טוב. מה, מאיימים עליי? לא, מספרים לך. מספרים לך ונותנים לך את האפשרות. נמצא לפי הנהל שהאמצעים שנוכל לבוא ולהשיג את מטרת הבריאה שהיא להיטיב לנבריו, ישנם לנו
רק בזכות ה' זהירה. שבהי ברם כתוב עם ה' זהירה. ה' קטנה. שההי שהיא מידת הדין, נתקטן הדין שלה למידת הרחמים. שזה העירוב של מלכות בבינה. במידת החסד. פירוש, חלק מהרצון לקבל נתמעט, וקיבל לתוכו מידת הרחמים כנראה. שכלי הקבלה בשורשם נכללו במידת השפעה נקראת רחמים. מה השפעה? שמידת הרחמים היא זו שקובעת. ובזה נבין מה שהזוהר הקדוש מסיים, שאין מחלוקת ביניהם, כי הכל יורד ביחד. כלומר, אם החסד בעולם, גם השכינה בעולם, וכן להפך. והעולם נברא בשביל החסד ובשביל השכינה. אתה נבראת עם רצון לקבל. מה הביטוי של הרצון לקבל? קשר עם הבורא, שהבורא רוצה לתת לי שפע גדול מאוד. אני רוצה להיות מאושר, ותפיסת הבורא שלי זה שהבורא רוצה לתת לי. אומר הזוהר הקדוש, תיקוני הזוהר, תיקון השישי, עניין נשגב ביותר. אומר, ובגינדה, מן דבאי להשגה דמלכה, לית לי רשות להשגה לי, אלא בשכינתה. פירוש, מי שרוצה להשיג את המלך, אין לו רשות להשיג אותו, אלא עם השכינה. אין לך אפשרות להשיג את מלכו של עולם, לבוא לצעוק עליו, תתה, אני רוצה זה, ואני רוצה זה, ואני רוצה זה, אלא עם השכינה. מי זה השכינה? אני המשותף. אהבה של הכלל. היכולת שלך להיות קשור לכלל. לבד, תפילת יחיד היא תפילת תועבה. גם אם אתה רוצה להיות בן אדם רוחני מאוד, אבל לבד, באגו הפרטי שלך, להיות יצור רוחני, אי לאי, אתה לא יכול. למה? אין לך רשות להשיג את המלך, אלא אם כן, אתה בא עם השכינה. זה שכתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. מה זה בזאת? לא בגאווה אישית, לא ביכולת אישית, אלא בזאת. זאת נקראת המלכות. ועל זה כתוב, יש אנשים שלא מסוגלים להבין את המקום הזה של העניין המשותף, של השכינה הקדושה, שרק דרכה אפשר להגיע למלכו של עולם. לא מבינים את התיקון הזה של האהבה שנקרא חסד עליון. עליהם כתוב, הוכסיל, לא יבין זאת. זאת, זו השכינה הקדושה. דהיינו אהבה, מידת החסד, מידת האחדות של הכלל. הם לא מבינים מה זה כלל. הם מבינים מה אני רוצה. מקסימום אני מוכן לבוא לכלל כי כדאי לי. זה הם מסוגלים להבין. זה שכתוב, כסיל, לא יבין זאת. אבל אם רוצה לבוא לקודש הקדושים, בבחינת עם, שכולם כהנים קדושים, אז הוא חייב להבין שלא ניתן, אין רשות להשיג את המלך, אם לא על ידי השכינה הקדושה, אם לא על ידי אהבת הכלל. ויש הרבה אנשים שנדמה להם שאפשר להשיג רוחניות גדולה מאוד מצד עצמם, ולא אפשרי הדבר. על דרך זה הוא מראה לנו שהמציאות של מלכות, דהיינו השכינה הקדושה וחסד, זה לא דברים נפרדים מזה מזה, זה לא מחלוקת, אלא זה בא להגיד ששני הדברים נצרכים. לכן מה שכתוב בהיברם, צריך את שני הדברים. צריך לרצות להיות מאושר, אבל גם צריך את רצון הכלל. צריך להיות אוהב, צריך להיות משפיע, צריך לצאת מעצמך, מהאגו הפרטי שלך. צריך לבוא לידי כלל ולעבוד בתור מסגרת של כלל, בתור מסגרת של אהבת הזולת. ואם אתה לא יודע לפעול את זה, ואתה לא תבוא לייצר מקום משותף כזה, ותחשוב רק על עצמך, לא תוכל להגיע לאושר הזה. אין אפשרות. אין רשות כזאת מלמעלה. ולזה התורה הקדושה מכוונת אותנו בכל התרי"ג מצוות. זה כלל גדול בתורה, שמכוונת אותך לעניין האהבה הזאת. ואלמלא התורה הקדושה לא היינו יודעים איך לפעול את זה.
ורבותינו באו ונתנו לנו גם דרך והדרכה איך לקיים את זה. לכן כל פעם כשאדם פועל באנוכיות, הוא פועל נגד עצמו, נגד העצמי האמיתי שלו. למרות שנדמה לו יצר הרע מראה לו ציור, כאילו זה הדבר הטוב ביותר בשבילו, אבל זה הדבר הגרוע ביותר בשבילו. כאילו יורה לעצמו ברגל עוד פעם ועוד פעם. וקשה לו הליכה בדרך בגלל הפעולות האלה של האנוכיות שמחזקות את האגו הפרטי שבו, להגיד אני גדול. יש אנשים באים לרב אומרים, אני מעריך מאוד את הרב, אני דבוק ברב. ומה עם החברים? אני לא בדיוק מסתדר איתם. אומרים לו, אין לך אפשרות. אין לך אפשרות להיות קשור לרב בלי שאתה קשור לחברים. למה? צריך כלל. בלי אבת חברים אי אפשר לעבוד. יש שלושה דברים שצריכים לשמור עליהם. את הדרך, את מוביל הדרך ואת החברים. אי אפשר בלי קוד שבריחו, ישראל ואורייתא. זה דבר אחד, אם רוצים להגיע לשלמות. אי אפשר לוותר על אף אחד מהם. ומי שמוותר, בסוף ירד גם מהדברים האחרים, בלית ברירה. טוב, האם באהבת חברים שהיא דרך לקבלת הטבה, אנחנו גם צריכים להאמין שממילא אנחנו נגיע לאהבת חברים, כמו שאנחנו מאמינים שממילא אנחנו נהיה מאושרים. שממילא מה? אנחנו נגיע לאהבת חברים ממילא. אפשר לומר כך, ממילא אתם תגיעו לאהבת, אנחנו נגיע לאהבת חברים שאין אפשרות אחרת. זה תיקון שנעשה בעולם הצילות על ידי העיבור. למדנו שבעולם אק, שהוא השורש, יצא ישר בגדלות, בעולם הנקודים יצא קטנות וגדלות, ובעולם הצילות יצא עיבור, קטנות וגדלות. ועיבור זה תיקון של אהבת חברים. תיקון שהזאת יבוא בתיקון של חפץ חסד. זה ניתן כפוטנציאל, וצריך להגיע לזה לקיום. עד כאן היום. ומחר בעזרת השם נגמור את המאמר הזה ונסכם אותו.